ככה שמח מאוד להזמין את דוקטור נאוה לויט בן נון, שהיא חוקרת מוח, מרצה בכירה במרכז הבינתחומי הרצליה, ראשת מעבדה לחקר המוח, מרכז סגול למוח ותודעה, בבית ספר הפסיכולוגיה במרכז הבינתחומי הרצליה, שבתוכו פועלת התוכנית בית ספר סגול, וגם מכון מודע למיינדפולנס, מדע וחברה. וגם צריך להגיד, היא הרוח הפועמת מאחורי כל המיזם הזה, ובזכותה כל מה שקורה פה, קורה בצורה כך מוצלחת. נאוה, בבקשה. מוזמנת להצטרף לעמדה שלנו פה. אנחנו נחליף רגע את הזום. אז שלום לכולם וברוכים הבאים. מאוד מרגש היום הזה שלנו, שהוא ככה באמת איזו חגיגה של עשייה של הרבה מאוד שנים שאיכשהו הרגשנו שכבר אנחנו רוצים לתת אותה הלאה, בטח בתקופה הזאת. ואנחנו בעצם רוצים ככה לשאול את השאלה, לחבר, לאחות, לטפח את הרקמה האנושית בבית הספר. איך עושים את זה? כמיהה גדולה שכל מי שאכפת לא עולה ממה שקורה במערכת החינוך, ובאותו זמן משימה מאוד לא פשוטה. התנאים והנסיבות שאנחנו נמצאים בהם כל כך מאתגרים. מערכת החינוך והרבה מהמבוגרים והילדים בתוכה עוברים טלטלה מאוד מאוד גדולה, וחלקם נמצאים בסטרס ממש כרוני מאוד מאוד גדול. ואנחנו יודעים שבמצב סטרס דווקא המערכות הנפשיות שהן חשובות ביותר לריפוי ואיחוי, נפגעות הכי הרבה. מאוד טיפה אחורה. בנוסף, אנחנו גם יודעים שלמרות שהיו מורות ומורים שמצאו שגם את היתרונות של ככה, מצאו את היתרונות של מרחב הזום, לא כולם הצליחו להישאר בקשר. ויש הרבה ילדים ואולי גם מורים שהתנתקו ממש וככה נסוגו למערה שלהם ולא נמצאים כל כך בקשר. אני חושבת שזה אחד מהכאבים הגדולים שלנו. ובואו, גם לפני הקורונה, הרקמה האנושית בהרבה בתי ספר לא תמיד הייתה במצב אידיאלי, כן? הפוקוס היה על מיומנויות לימודיות ולא בדיוק על המרחב הרגשי חברתי, והעולם הפנימי שלנו, זה שמטלטל כל כך עכשיו, לא היה בראש מעייניה של מערכת החינוך, למרות שבמרחב הזה בעצם מתרחשת רוב הדרמה האנושית, ובמידה רבה הקורונה חשפה את כל זה. אז האתגר הוא גדול מאוד, וביום הקצר שיש לנו לא נוכל לתת את כל התשובות והפתרונות, אנחנו גם לא יודעים את כולן, אבל אולי נוכל לתמוך בחשיבה מה אפשר לעשות, ולהראות שיש אופק, ויש כלים, ויש מודלים של חשיבה, וגם יש מצפן. יש לי ככה כלל בחיים, שתמיד כשאני... תמיד כשאני מוצאת שמשהו נעשה מאוד, מאוד מורכב ומסובך, אז אני עוצרת ונסה לחזור לבייסיקס, לבסיס. אז בואו רגע נעצור ונשאל את עצמנו, נסה להיזכר, למה בכלל התפתחה אצלנו בני האדם היכולת ליצור מערכות יחסים הדדיות, לייצר בעצם רקמה אנושית עם רבים אחרים ואחרות מסביבנו ולפעול יחד למטרות משותפות. והתשובה היא, כי זה מאפשר מענה לצרכים הפיזיים ולצרכים הפסיכולוגיים. כאשר הצרכים הפיזיים והפסיכולוגיים של בני אדם מסופקים, הם נמצאים במצב של תפקוד אופטימלי. אנחנו עושים פה כבנונים של המצלמה. אז כחוקרי מוח, אנחנו נגיד במילים אחרות, שכשהמשאבים המוחיים שלנו, כלומר המשאבים הקשביים, הקוגניטיביים והרגשיים שלנו פנויים, אנחנו יכולים להבין בצורה מדויקת
את הכוונות של בני אדם אחרים, מה הם חושבים ומרגישים, מה הם צריכים, ומה יקרה ברגע הבא באינטראקציה איתם. בנוסף, אנחנו גם נוכל להביע את הצרכים שלנו בצורה יותר מדויקת. אז אם רוצים לחבר את הרקמה האנושית, משם צריך להתחיל. מבחינת צרכים פיזיים ופיזיולוגיים, ברור שזה הבסיס, אז בואו נשאר שם רגע. הרבה מהמבוגרים והילדים במערכת החינוך כרגע לא נמצאים במצב שהצרכים הפיזיולוגיים שלהם מקבלים מענה. אני רוצה רגע להראות לכם איזשהו שקף. שתף אתכם. אז אנחנו יודעים היום, כחוקרי מוח, אנחנו יודעים להגיד שאנשים נמצאים במצב טוב כשהם נמצאים במצב של תפקוד שהוא תפקוד אופטימלי. יש פה איזה חלון של עוררות שכאשר אנחנו נמצאים בתוכו, אנחנו, הקשב שלנו פתוח, אנחנו מסוגלים לגלות סקרנות לעולם, אנחנו מסוגלים לווסת את עצמנו, אנחנו מסוגלים להרגיש שאנחנו יכולים לנהל את הרגשות שלנו ולהיות יציבים. כשאנחנו מרגישים שאנחנו בסכנה, אז המערכות סטרס שלנו עובדות, מכניסות אותנו לעוררות מאוד גבוהה, שיודעת לעשות דבר אחד, אבל רק אחד, מעולה, וזה לגרום לנו לשרוד. כל השאר הדברים, הם נעשים לא רלוונטיים, רק לשרוד. במצב הזה האנרגיות מאוד גבוהות, יש אי שקט גופני מאוד מאוד גבוה, אנחנו נכנסים למצב של fight or flight, כן, הרגשות שלנו הרבה פעמים מאוד שליליים, וזה לא מצב שאנחנו מסוגלים לתפקד בו בצורה טובה. אנחנו גם יודעים בביולוגיה שכאשר אנחנו נמצאים במצב הזה הרבה מאוד זמן, המערכות שלנו מתחילות להבין, אוקיי, העולם בחוץ כנראה נורא נורא מסוכן, אם כל כך הרבה זמן אני בסטרס, העולם בחוץ כנראה מאוד מסוכן, זה אומר שכדאי להיערך בהתאם. מה זה אומר? נכנס למערה, נוריד פעילות, נשמור על אנרגיה, נתכנס בתוך עצמנו, לא נרצה לצאת לעולם בחוץ. במצב הזה אנחנו נראה אנשים נכנסים למצב של עוררות, של תת עוררות, איזשהו שאט דאון כזה, מורידים מסך, התכנסות פנימה, נעשים פסיביים, ולפעמים זה אפילו יכול להתפתח לכיוונים של דיכאון. אז אני רוצה ככה להציע שבגלל האיום הזה שאנחנו הממשי הזה שאנחנו חלקנו ממש חווים אותו כממשי וכל האי ודאות והטלטלות הרבות שמערכת החינוך עוברת, הרבה מבוגרים וילדים נמצאים עכשיו במצב פיזיולוגי שהוא מחוץ לתחום התפקוד הבריא. או שיש סטרס גבוה ועוררות פיזיולוגית מאוד גבוהה, או במצב מתקדם יותר, נראה התנהגות פסיבית, הימנעות ואפילו דיכאון. בשני המצבים האלה יהיה קשה לייצר שינוי דרמטי בבית הספר. צריך לקחת את זה בחשבון. אז תשומת לב למצב הסטרס וההשפעות הפיזיולוגיות שלו תהיה התחלה טובה במסע לחיבור מחדש של הרקמה האנושית. ועוד מעט אנחנו נדבר קצת על הצעות איך אפשר לעשות את זה. אני רוצה להזמין אתכם רגע להרהר איפה הייתם שמים את עצמכם בתמונה שראיתי לכם. אתם יכולים ככה אולי להרגיש את הגוף, אם יש שם איזה אי שקט גופני, או אולי איזושהי עייפות שמעבר למצב הרגיל, הטבעי, לשעה הזאת של היום. איפה אתם הייתם מקמים את עצמכם בשקף הזה של העוררות? האם אתם תהיו בתוך המרחב האופטימלי, או גבוה מדי או נמוך מדי. אז זה מה שקשור באמת להבנה של הצרכים הפיזיולוגיים, היכולת בכלל להיות במצב פיזיולוגי שמאפשר לי תפקוד. בהמשך האבולוציה וההתפתחות של המוח לאיבר עוד יותר מורכב, סיפוק הצרכים הפיזיים לא הספיק. ובעצם הקשרים האנושיים, המטרה שלהם כן התפתחה גם לתמוך בצרכים הפסיכולוגיים של בני אדם. כשהצרכים הפסיכולוגיים מקבלים מענה, מתאפשרת, אנחנו כבר יודעים מהרבה מחקרים, התפתחות מוחית אופטימלית של ילד וגם של מבוגר
כן? וילדים ומבוגרים מסוגלים להשקיע זמן ומאמץ בפעילות, בפעילות מסוימת, גם כשהדבר כרוך בקשיים או באי הצלחות. בעצם להניע את עצמם, לעשות טוב לעצמם ולסביבה שלהם. יש כל מיני הגדרות מהם הצרכים הפסיכולוגיים הבסיסיים, בבית ספר סגול אנחנו משתמשים בסט מסוים של הגדרות, ובזמן שאני אמנה אותם, אני רוצה להזמין אתכם לעצום עיניים, או להתבונן פנימה, ולשים לב מה עולה אצלכם כשאתם מקשיבים לי. אני ככה עוברת חוץ הפנימה למצגת, אז תדעו שיהיו ככה מדי פעם תעסוקות. אז למרות שאני אקריא, זאת אומרת שאני, שיש לי שקף, אני כאן הייתי שמחה אם רגע תתבוננו פנימה, אחר כך תוכלו להסתכל גם בשקף. אז הצורך הראשון זה הצורך בשייכות. השאיפה שלי להרגיש שייכת, שייך, חלק מקבוצה שמספקת לי תחושת ביטחון פיזי ופסיכולוגי. הצורך השני זה צורך באוטונומיה. הצורך שלי להרגיש שאני המכוונת את הפעולות בחיי, ושהן תואמות את הצרכים, הנטיות והערכים שלי. והצורך השלישי זה הצורך בתחושת מסוגלות, לחוות את עצמי כמסוגלת לממש כוונות, להשיג מטרות מאתגרות, לחוש יעילה ומועילה. ככה, ההזמנה שלי רגע ככה להרהור, כן, כשאנחנו חושבים על המקום שאתם נמצאים בו בתוך בית הספר, האם כל הצרכים האלה מקבלים מענה? האם יש חלקים אחרים שלא? ככה אפשר אפילו לשים לב אם יש איזה קיבוץ כשחושבים על אחד מהצרכים האלה. ולהמשיך ברגע להרהר בזה. אנחנו, למה אנחנו חושבים שהצרכים האלה בעצם קשורים לתפקוד אופטימלי? כי המוח שלנו ברמה הבסיסית מתוכנת לחפש סכנות. אם אנחנו מרגישים שאנחנו לא במרחב בטוח, במרחב של אנשים שאנחנו חלק מהם, המערכות המוחיות שלנו, הקשב שלנו, מערכות ההתראה שלנו, כל הזמן יהיו במצב של חיפוש סכנה או איום. וכבר הבנו שזה אומר שרוב המשאבים הקשביים והרגשיים שלנו לא יהיו פנויים להתנסות, ללמידה, לטיפוח עצמי, ליצירת קשרים. כשאין תחושה של יכולת לכוון את מעשיי או להצליח בכוונות שלי, בפעולות שלי, המערכות שלנו נכנסות למצב שנקרא חוסר אונים נרכש, והופכות לפסיביות. משהו חשוב אבל להגיד בהקשר זה, קשה לנו לתמוך בצרכים של אחרים, אם הצרכים שלנו, עצמנו, לא מסופקים. זוכרים שפעם, זה נראה כבר לפני הרבה מאוד זמן, כשטיסה זה היה הדבר הכי רגיל בחיים שלנו, הדייל או הדיילת, נכון? היו עושים את התזכורת של, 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 של איך להתנהל בסיטואציות של, של חירום, והיו מזכירים, אם אנחנו טסים עם ילד, קודם שמים את המסכה על עצמנו, ורק אז על הילד. כי צרכים פסיכולוגיים הם כמו חמצן. הם הביטוי של פניות משאבים. זה אומר שלפני שאנחנו מצפים ממנהלות ומורות להוביל בית ספר לריפוי מתקופת הקורונה, אנחנו צריכים לבדוק שהן עצמן נמצאות במצב שהצרכים הפסיכולוגיים שלהן מקבלים מענה. במצב אידיאלי היינו מצפים שמערכת החינוך תמצא דרך לתת לזה מענה, כיוון שזה לא נראה שזה יקרה בקרוב. נשאלת השאלה, אילו פעולות בית ספר יכול לעשות כדי לספק ולתמוך בצרכים הפסיכולוגיים של הצוות החינוכי בתוכו, שאנחנו יודעים שברוב המקרים נמצאים בשחיקה מאוד גדולה. אין מה לצאת לדרך לפני שנותנים את הדעת על הנקודה הזאת. עוד נקודה חשובה שאני רוצה להדגיש, לא תמיד מה שאנחנו חושבים שתומך בצרכים הפסיכולוגיים של מישהו אחר, באמת עושה את זה. אני רוצה לשתף אתכם בשיר הנהדר, של יהודה אטלס. אולי אתם כבר מנחשים מה זה השיר הזה. עמדתי בצד ובכיתי, ונזלו לי דמעות, והדבר שהכי רציתי
שתפסיקו לשאול שאלות. שלא תשאלו מה קרה, ולא אם כואב לי נורא, ולא תגידו שזה לא היה קורה, אם במקום להתרוצץ הייתי יושב וקורא. כי כשאני בוכה לפעמים, ואתם באמת רוצים לעזור, רק תחבקו אותי בשקט, עד שהכל יעבור. כן, אני יכולה להגיד בתור אימא, כמה פעמים, כן, הייתי במצב שכל כך רציתי, כן, לטפל ולעזור לילדים שלי, ושאלתי מה קרה, ואם כואב להם נורא, ואפילו אמרתי להם, זה לא היה קורה, במקום להתרוצץ, הייתם יושבים וקוראים, כן? וכן, זה מקום של למידה, גם לנו כהורים, גם לנו כמחנכים, כן? המקום הזה של לדעת, לתת צרכים, לתמוך בצרכים של מישהו אחר, זה מיומנות, זה, גם אם יש לנו כוונות טובות, לא תמיד בהכרח זה עובד לנו. אז אנחנו עכשיו ככה יכולים באמת לחשוב ככה על, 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 על הורים, על מורים, על מנהלים, שיכולים לשאול את עצמם, האם אנחנו באמת יודעים לתמוך בצרכים של אנשים שאנחנו עובדים איתם, שנמצאים, שאנחנו אמונים עליהם, כן? ומה אנחנו יכולים לעשות, איך אנחנו יכולים לפתח את היכולת הזאת. וזה מביא אותי לנקודה הבאה, שעמוס רמז עליה קצת בתרגול הפותח. מאות מחקרים על מערכות ההתקשרות במוח מראים שישנן איכויות של קשר, קשר בין אנשים, מבוגרים, ילדים, מבוגרים, שהן מאוד ספציפיות, וכשהן מתקיימות, אז מתאפשרים באמת תנאים מזינים של צמיחה, של סגסוג, של חוסן נפשי. אני תכף אמנה אותן, אבל אני רוצה להזמין אתכם ליישם אותה ממש ברגע זה במרחב הבנשי שקיים ביני לביניכם. כן, ככה, תראו אם אתם יכולים רגע, כן, אמנם אנחנו באיזה מרחב וירטואלי, אבל עדיין אנחנו רואים אחד את השני. אז האיכויות האלה של להתבונן בנוכחות, להיות בקשר בנוכחות והקשבה, בהפניית קשב ותשומת לב למה שקורה במרחב הבנשי, בהתבוננות באחר מתוך עיניים טובות, מקבלות, צלחניות, היכולת להיות ללא שיפוט או עצות, פשוט להיות שם, כן? בהקשבה, אכפתית, חמלה, מילים שאתם כבר ככה כתבתם בצ'אט בהתחלה. אנחנו יודעים כחוקרי מוח שהרבה מהנדלן המוחי מוקדש ליכולת שלנו לטפל ולתקשר עם אחרים, לגלות רגשות של אכפתיות, של אמפתיה, של חמלה. אבל בניגוד למחשבה הרווחת, שזה פשוט מיומנות שאנחנו נולדים איתה, היום אנחנו יודעים שזה יותר דומה לשפה. במוח שלנו יש פוטנציאל לשפה. יש לנו כנראה גם פוטנציאל, התפיסה היום הרווחת בחקר המוח, יש לנו גם פוטנציאל ליכולות בין אישיות טובות ומשמעותיות. אבל בדיוק כמו שילד שגדל בסביבה, דלת שפה, השפה לא תתפתח בצורה אופטימלית, גם כאשר אנחנו נמצאים, כן, בסביבה שהיא לא מאפשרת לנו להוציא ככה, לאמן את היכולות הבין אישיות שלנו, גם הן לא בהכרח יגיעו ליכולת האופטימלית שלנו, אוקיי? בנוסף אנחנו גם יודעים שיכולת של מבוגרים לטפח קשרים מתאבים עם ילדים וגם עם מבוגרים אחרים, דורשים משאבים של קשב ורגש פנויים. למשל, אפילו עכשיו, תבדקו עם עצמכם כמה מהמשאבים שלכם פנויים לכיוון שלי, וכמה אתם עושים דברים אחרים במקביל. כאילו, אולי אתם חושבים על משהו אחר שמטריד אתכם, או על רעיון שעלה לכם בעקבות משהו שאמרתי, או מסכמים את מה שאני עכשיו אומרת, או אולי בכלל עולים לטלפון למישהו אחר, או מישהו אחר שצריך אתכם בחדר, או אולי מפנים קשב למרגישים את העייפות בגוף בסוף יום. עכשיו, מה קורה כשאנחנו מול כיתה של 40 ילדים, כן? או בתוך ישיבת צוות, וכל כך הרבה דברים קורים, כן? האם זה כל כך מובן לאליו שאנחנו מסוגלים לנהל את משאבי הקשב והרגע שלנו באופן שהוא פנוי לתמוך ולתת את האיכויות קשר האופטימליות האלה? אני לא יודעת מה איתכם, אני יודעת להגיד על עצמי, שאני בוודאות יודעת שזה מאוד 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 מאתגר אצלי. בדיוק כמו הורים, כן, שהם עסוקים, טרודים, בהישרדות יומיומית, בטח עכשיו בתקופת הקורונה, כן, מאוד קשה להפנות את להיות בפניות רגשית ותשומת לב.
ואנחנו, אני בטוחה שהמצב הוא שגם מנהלות מתקשות לפנות משאבים לקשר תומך ויציב בצוות שלהם, ומורות מתקשות לפנות משאבים לקשר מצמיח ותומך לתלמידים. אנחנו מדברים פה על משאבים. אז בואו נעשה סיכום ביניים. אז עד כה, מה אמרנו? הרקמה האנושית בבית הספר תלויה במצב של פניות, משאבים פיזיולוגיים ופסיכולוגיים של כל באי בית הספר, וגם ביכולת לקיים ולתחזק באופן אקטיבי קשר מיטיב, קשר שמבוסס על הקשבה עמוקה, התעניינות, אמפתיה, אכפתיות, אמון ופרגון. אוקיי? אז זה עד כה. נהדר. וואו, זה היה המון לבקש, אם חושבים על זה. איך עושים את זה כשאנחנו עם הלשון בחוץ? איך עושים את זה כשהמשאבים הפנימיים שלנו כבר מדוללים משנה משוגעת כזאת? התשובה היא בגוף השאלה, כן? קודם כל, אנחנו צריכים ליצור את התנאים החיצוניים והפנימיים לתמוך בצרכים הפיזיולוגיים, הפסיכולוגיים של המבוגרים, כלומר צוות החינוכי וצוות ההנהלה בבית הספר. וחשוב מאוד לתמוך בהם, כן? ולפנות אצלם את המשאבים, להיות מסוגלים לתמוך בצרכים הפסיכולוגיים של התלמידים. אנחנו רוצים להציע שאין להקל ראש בחשיבות של הדבר הזה. אז איך עושים את זה? אז בזמן שנותר, אני רוצה להציג לכם את התשובה שאנחנו נותנים בתוכנית בית ספר סגול. תשובה שהגיעה מהבנה שלנו של חקר המוח ומה שקורה היום בתחום של פסיכולוגיה התפתחותית, חקר מוח התפתחותי, והבנה של היכולת שלנו לטפח ולאמן מנגנונים מוחיים. בשביל זה אני צריכה להציג לכם את המושג מיינדפולנס, שהוא גם מצב תודעתי והוא גם שם של קבוצה של אימונים מוחיים. בתוכנית בית ספר סגול אנחנו כבר שנים בודקים איך מיינדפולנס יכול לתמוך בכל הדברים שהזכרתי. ובתקופת הקורונה אנחנו קיבלנו סוג של משנה תוקף לכך שמיינדפולנס זה כלי מאוד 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 חזק. אתם תשמעו יותר על זה בפאנל שיגיע אחרי ההפסקה. אז מה זה מיינדפולנס? אז לא מזמן התפרסם שיר של פרופסור ערן שטאובר, אני שתפת, שהוא חוקר, הוא ביולוג מאוניברסיטת חיפה, והוא השתתף בתחרות של מכון ויצמן שנקראת שירת המדע, והשיר הזה אפילו זכה בציון לשבח, וקוראים לשיר הזה מיינדפולנס, והוא עוזר לנו להגדיר מיינדפולנס על דרך השלילה. אז זה הולך ככה, מה זה מיינדפולנס? או יותר נכון, מה זה לא מיינדפולנס? כשהוא עובד, הוא חושב עליה. כשהוא איתה, הוא חושב על הילדים. כשהוא עם הילדים, הוא חושב על עבודה. כשהוא אוכל, הוא קורא בטלפון. כשהוא בטלפון, הוא מביט במחשב. כשהוא במחשב, הוא שומע מוזיקה. כשהוא שומע מוזיקה, הוא מהרהר על מה כרגע היא עושה. כשהוא רץ על חוף הים, הוא חושב על חברים. כשהוא עם חברים, הוא חושב על בדידות. כשחוגגים לו ימי הולדת, הוא חושב על איך הזמן עובר. וכשהוא על ארץ דווי, הוא חושב לאן להזזל נעלמו לו החיים. אז זה היה הגדרה מתוך שיר. אפשר גם לתת את ההגדרה שהיא הגדרה של ככה שאנחנו משתמשים בעולם האקדמי. בעולם האקדמי אנחנו נגדיר מיינדפולנס, או בעברית מודעות קשובה, כמצב תודעתי או מנטלי שבו אנחנו מנהלים באופן אקטיבי ומודע את תשומת הלב שלנו באופן מסוים. איך מסוים? באופן שמאפשר להתבונן בצורה מכוונת בכל מה שמתרחש בחוויה, כולל כל המידע שבתוכנו וכל המידע שמגיע מבחוץ. בצורה סקרנית, מבחינה, שאינה ממהרת לשפוט או לתת תוויות של טוב, רע, רוצה, לא רוצה. המסוים הזה, זה הסיפור של המיינדפולנס, אוקיי? ומסתבר שאנחנו יכולים לכוונן את פנס הקשב ותשומת הלב שלנו לאיכות המאוד מסוימת הזאת. זה לא משהו שאנחנו
ככה מכירים כל כך בחברה המערבית. אני חושבת שזו מתנה שקיבלנו מחשיבה של תורות מזרחיות, אבל היום זה כבר חדר ונכנס לחשיבה הפסיכולוגית המערבית, ויש הבנה של הערך הרב של הכיוונון הזה של פנס הקשב. בתרגול המוחי של מיינדפולנס, אנחנו ממש מטפחים את המצב התודעתי שאני עכשיו הגדרתי. ולמה אנחנו קוראים לזה תרגול מוחי? כי אנחנו בעצם מתרגלים את המוח. למעשה אנחנו מתרגלים בו זמנית כמה מערכות מוחיות, שאגב, כן, הן מזוהות עם מערכות החוסן, ממש כמעט אחד לאחד. אז אני אראה לכם אותם רגע. תוכלו להתרשם. אז קודם כל, אנחנו עובדים הרבה בתרגול הזה על מערכות השליטה והבקרה. אוקיי, זה המערכות שאני מסמנת עכשיו פה באדום, שמסמנות פה באדום, והמערכות האלה הן בעצם מערכות שמאפשרות לנו להיות מסוגלים לעצור, לצאת מההתנהגות האוטומטית, בעצם לצאת מהמסלול של react ולהיות במצב של response, באנגלית זה מאוד יפה, ממקום של ריאקטיביות למקום של responsibility, כן, response. ובעצם, כן, לצאת מהמסלול האוטומטי. אם אנחנו רוצים לעשות שינוי בבית הספר, אנחנו חייבים, כמו במוח, להיות מסוגלים לצאת מהמסלול האוטומטי שאנחנו דוהרים בתוכו. והמערכות של השליטה והבקרה שיושבות שם מקדימה, מאפשרות לנו לעשות את העצירה הזאת. המערכות האלה גם כן עובדות ומשפיעות על מערכות אחרות פה עמוק במוח, שהן המערכות שכשהן פועלות, אנחנו מרגישים מוצפים, ואנחנו בדרך כלל נכנסים לרמת העוררות המאוד מאוד גבוהה, ולא כל כך מצליחים לבסט את עצמנו. הקשר בין שתי האזורים האלה אפשר לחזק אותו דרך תרגול, ואז אנחנו בעצם יכולים להתחיל להיות מסוגלים לבסט את הרגשות שלנו, להרחיב את התחום הזה שדיברנו עליו, שהוא התחום של העוררות האופטימלית, ובעצם, כן, להיות מסוגלים להיות במצב הרבה יותר גמיש והרבה יותר אדפטיבי לחיים. היכולת הזאת, המערכות השליטה והבקרה גם מאפשרות לנו לנהל את תשומת הלב שלנו, כדי שנוכל להיות בתשומת לב למה שקורה עכשיו, להיות בנוכחות, בנוכחות עם מה שקורה אצלנו, בנוכחות עם מה שקורה אצל אנשים אחרים. אוקיי, ואנחנו מתחילים להבין שבאמת הדבר הזה הוא מאוד מאוד מרכזי, כן, הנוכחות הזאת, אני מקווה שככה, אתם רואים את התמה הזאת שחוזרת. אז, כן, כמו שאפשר להבין מהשיר, כן, אנחנו יכולים להתחיל לנהל, או יש פה הזמנה לנהל, את תשומת הלב שלנו בצורה הרבה יותר פרואקטיבית, כדי להיות באמת נוכחים, גם עם החוויה שלנו וגם עם אחרים. אנחנו גם יודעים שכשאנחנו מביאים תשומת לב לחוויה הגופנית, לתחושות ולרגשות, אנחנו בעצם יכולים לעשות אינטגרציה בין המוח לגוף. אנחנו מגבירים את איכות המידע שמגיע מהגוף אל המוח, שאנחנו היום יודעים מחקר המוח, שאיכות המידע הזה, כן, שקשורה לאזור אחר במוח, שגם היה שם בתמונה שנקרא אינסולה, חשובה מאוד ליכולת שלנו לקבל החלטות, להבין את עצמנו, להבין אחרים, כן, להיות אמפתיים לאחרים, ובכלל לפגוש את העולם בצורה גמישה ומיטיבה יותר. זה גם מאפשר לנו, כן, לצאת מהלופ של המחשבות עבר עתיד, עבר עתיד. עוד דבר שהיום אנחנו יודעים שזה ברמה הכי עמוקה מה שהמוח שלנו עושה. המוח שלנו כל הזמן מנסה לנבא מה הולך להתרחש, ולא תמיד, כן, מצליח, וכשהוא לא מצליח את הניבוי הזה, מפעיל את מערכות הסטרס. זה מסביר במידה רבה את מה שקרה לנו פה בשנה של הקורונה. המוחות של רובנו התקשו לנבא את מה שהולך לקרות, כן? כי זה כל כך כל כך לא, לא חלק מהניסיון עבר שלנו, ולכן הפעילו שוב ושוב את מערכות הסטרס. היכולת הזאת היא להביא תשומת לב להווה ולכל מה שמתרחש בו, מגבירה את המידע, כן, של, שמגיע מהגוף על מה באמת קיים כאן ועכשיו, ובעצם מהווה סוג של הורדת עוגן במים סוערים. המוח אומר, אוקיי, אני יודע, אני על זה, אני יודע מה קורה עכשיו. והמידע היותר
היותר, הרזולוציה היותר טובה הזאת היא מאפשרת למוח לקבל החלטות יותר טובות ולנהל את עצמו בעולם בצורה יותר טובה. אני רוצה להדגים את זה בסרטון שקשור למחקר שיצא מהמעבדה שלי לא מזמן, ובבין תחומי פה עשו עליו איזשהו סרטון. לא הייתי אומרת שכל האנימציות פה הן מדהימות, אז תסלחו לי. אבל, רגע, אני צריכה בשביל זה, וכך, גם לחבר אתכם ל... לחבר אתכם לסאונד שלי. ואני רואה את נועה, תעשי לי סימן ברגע שמתחילים לשמוע. זה שם כולל לקבוצה של תרגולים מוחיים. מה זה כל המיינדפולנס הזה שכולם מדברים עליו, ואיך הוא משפיע על הגוף והמוח שלנו ועל בריאות נפשית? מיינדפולנס זה שם כולל לקבוצה של תרגולים מוחיים שהמקור שלהם במסורת הבודהיסטית, והמטרה שלהם לסייע לנו להתמודד עם האתגרים של החיים. במחקר שערכנו, בדקנו את ההשפעה של סדנת מיינדפולנס בת 8 שבועות. חילקנו את משתתפי הניסוי לשתי קבוצות, כאלה שעברו את הסדנה וכאלה שלא עברו אותה. כולם הגיעו למעבדה לפני הסדנה ואחרי הסדנה וענו על שאלונים שבודקים רווחה נפשית. חיברנו אותם לגלאים שבודקים את העוררות הגופנית שלהם, למשל גלאים של קצב לב, כלומר EKG. אחר כך אימנו אותם על שתי אסטרטגיות לביסות רגשות. הראשונה, אסטרטגיית הערכה מחדש. באסטרטגיה הזאת הם התבקשו לנסות להתמודד עם סיטואציה שלילית בצורה שתאפשר להם לבסט את הרגשות. האסטרטגיה השנייה הייתה הצחה. כאן הם התבקשו לחשוב על משהו אחר ולהסיח את דעתם מהסיטואציה השלילית. במסגרת הניסוי שלנו, הראינו להם תמונות שמעוררות רגשות שליליים בעוצמות משתנות, וביקשנו מהם לבחור את האסטרטגיה הנכונה ביותר עבורם בכל פעם. מצאנו שרק אצל אלו שעברו את סדנת המיינדפולנס, השינויים בקצב הלב הצליחו לנבא איזו אסטרטגיה הם יבחרו. בנוסף מצאנו שככל שקצב הלב הבחין טוב יותר בין מצבים רגשיים שונים, כך אנשים דיווחו על רווחה נפשית גבוהה יותר. ממחקרים קודמים בתחום הפסיכולוגיה עולה שהיכולת של אדם לעבור מאסטרטגיה אחת לשנייה, בהתאם הסיטואציות המשתנות בחייו, היא המפתח לבריאות נפשית. בסדנת מיינדפולנס, אנשים מתאמנים על איך להפנות תשומת לב לחוויה הגופנית והמנטלית שלהם, והממצאים של המחקר מראים שסדנה כזאת יכולה להעצים את ההשפעה על קבלת החלטות רגשית ודרכי התמודדות בחיים. וזו כנראה אחת הסיבות שלתרגול מוחי כזה יש השפעות כל כך טובות על בריאות ורווחה נפשית של אנשים. אז אנחנו בעצם, כן, מצאנו שהגוף מתחיל לדבר עם המוח בצורה הרבה יותר מדויקת ומאפשר לתמוך, כן, ביכולת להתמודד עם מצבים מורכבים יותר. ובכלל אני רוצה רגע שנשים לב שהגוף במערכת החינוך היום מקבל תשומת לב, מדברים על בריאות פיזית, מדברים על תזונה, כן? אבל אנחנו עוד לא הגענו למקום שאנחנו חוקרי המוח כבר נמצאים בו כבר לפחות 10 שנים, שאנחנו מבינים שהגוף הוא חשוב לתפקוד של המוח. המידע מהגוף תומך, כמו שאמרתי, בתפקוד של המוח, והיכולת שלנו לכוונן אותו, בטח ובטח חשובה, שאנחנו נמצאים במצב של מים סוערים. יש עוד איזשהו, ככה, טוויסט שאפשר לדבר על מיינדפולנס, וזה שבעצם מיינדפולנס, בזה שאנחנו יכולים לאמן את תשומת הלב והקשב שלנו בצורה המיוחדת שתיארתי, בעצם מאפשרת לנו לפתח חיישנים, לשים לב לדברים שהאוטומט שלנו גורם לנו בדרך כלל להתעלם או להדחיק אותם. ובואו, בלי להסכים לפגוש את המקומות הכואבים, יהיה קשה לעשות שינוי. אין את זה ככה, גם המחקר שלי מתייחס לזה. המוכנות לפגוש
כשאנחנו מסוגלים לפגוש, אם אנחנו לא מסוגלים לפגוש, אין מה לעשות את זה, כן? כשאנחנו מסוגלים לפגוש, כשאנחנו מפתחים את המשאבים לפגוש את המקומות של הכואבים, אנחנו יכולים לעשות שינוי. אגב, מיינדפולנס יכול להיות תכונה של אדם, אבל הוא גם יכול להיות תכונה של ארגון. בספרות הארגונית יש כבר מושג שנקרא ארגון קשוב, כן? Mindful Organization. בית ספר קשוב למשל הוא בית ספר שמפתח חיישנים לא שיפוטיים ומסכים לעצור, להתבונן בבית הספר בכל הרמות, ברמת הניהול, ברמת הצוות, ברמת הארגון, ברמת התלמידים, דרך המשקפיים של הצרכים הפסיכולוגיים ולבדוק איפה יש קיבוץ, איפה הצרכים הפסיכולוגיים לא מקבלים מענה, ואולי אפילו מתוסכלים, כן? ואיפה המשאבים מדוללים, ואיפה יש יותר מדי סטרס ושחיקה, ואיפה כבר יש אולי ייאוש וחוסר מוטיבציה, ובאמת להיות, להסכים לראות את זה. יש עוד הגדרה שאני מאוד אוהבת של מיינדפולנס, וזו הכוונה להביא תשומת לב לכוונה. לכוונות יש תפקיד מרכזי בחיים שלנו, כי הן קושרות בעצם רגעי חיים ביחד, כן? הן מחברות בין פעולות עכשיו לפעולות ברגע הבא. הם כמו מין דבק שמוביל את הקשב, מוריד את המוטיבציה לפעולה, נותן משמעות לתגובות שלנו, מאפשר לנו לנוע לפי המצפן הפנימי שלנו. הרבה לפני שבני אדם היו מסוגלים להביא תשומת לב לעצמם, כבר התפתחו אצלם אזורים מוחיים, אותם אזורים שראיתי לכם בתמונה, למשל אזורים הקדמיים, שהמטרה שלהם לעזור להם להבין מה הכוונות, הרגשות והצרכים של אנשים אחרים. כשאנחנו עוצרים רגע, מביאים כוונה עמוקה להביא תשומת לב סקרנית ואכפתית לאחר או לאחרת שמולנו, מנסים להבין באמת מה הם מרגישים או צריכים, אנחנו מייצרים סוג של כיוונון בין מוחי, כן? במעבדה שלי, בהרבה מעבדות אחרות בעולם, אנחנו ממש כבר יודעים לראות את הכיוונון הזה מתבטא בסינכרון של סיגנלים פיזיולוגיים. אוקיי, ומה קורה אם עכשיו אנחנו יכולים גם, כן, לעצור, להתבונן, לעשות רפלקציה, להביא כוונה, להביא תשומת לב לכוונות, רגשות, צרכים של עצמנו, כן? להביא כוונה, להביא תשומת לב. אנחנו בעצם יוצרים מין סינכרון או כיוונון תוך מוחי גופני, כן, בתוכנו, כיוונון פנימי כזה. אנחנו יכולים יותר לתמוך בעצמנו, בצרכים שלנו, גם אם הסביבה בסוף בחוץ רועשת וגועשת, כן? זוכרים את מסכות החמצן? אז עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, שאלה נאיבית של חוקרת מוח, כן? איך זה שלא לימדו אותנו את האימונים המוחיים האלה בגן ובבית ספר? למה השיח הרגשי והחברתי, היום קוראים לזה social emotional learning, כן? רק עכשיו מתחיל להיכנס לבית הספר, כשאנחנו חוקרי המוח יודעים שהמערכות האלה מרכזיות בתפקוד שלנו כבני אדם, ועומדות בבסיס של תפקוד קוגניטיבי, היכולות ללמוד, חוסן, כן? לא רק דברים שקורים מחוץ לבית הספר, משהו קורה בתוך בית ספר. מה קורה עם הילדים שלנו שחווים כרגע טלטלות בעולם החיצוני, אבל גם בעולם הפנימי שלהם, היו לומדים או מגלים בבית הספר שמה שקורה בעולם הפנימי לא פחות חשוב ממה שקורה בעולם ובידע החיצוני. והיו יודעים להשתמש ביכולות המוחיות שדיברתי עליהן כדי לכוונן את עצמם ואת האחרים ואת החברים שלהם. ומה קורה עם מנהלות ומורות והארגון של בית הספר כולו, כן? היו לומדים את זה בהכשרות הראשונות שלהם, והיה להם היום את התשתיות לייצר כל רגע, כל רגע, כיוונון פנימי וכיוונון בין אישי, כדי לתמוך בצרכים אחת של השנייה ושל התלמידים שלהם. רק אפשר לדמיין איזה מקומות של סגסוג בצמיחה בתי ספר היו יכולים להיות, אפילו בתקופות מאתגרות כמו עכשיו. אז בואו נסכם, בואו נסכם. נמצא בתוך המצגת, אז זה מפחיד את זה. אז מיינדפולנס זה היכולת
סליחה. אז הסיכום הכללי שלי, כן? אמרנו בהתחלה, הרקמה האנושית בבית הספר תלויה במצב פניות, משאבים פיזיולוגיים, עוררות, ומשאבים פסיכולוגיים של כל באי בית הספר, וגם ביכולת לקיים ולתחזק באופן אקטיבי קשר מיטיב. היכולת לעצור, להשעות תגובה, להתבונן בעיניים טובות וסקרניות במקום שיפוטיות, כן? מה שאנחנו קוראים לו מיינדפולנס, מאפשר שינוי מסלול, שינוי פרדיגמה. אנחנו יכולים לאמן מערכות מוחיות בסיסיות שמאפשרות לווסת רגשות, חוסן, ניהול קשב, חיבור המידע בין המוח לגוף, הרחבה של המשאבים שלנו. הכוונה להביא תשומת לב לכוונה של האחר ושלי מאפשרת כיוונון פנימי וכיוונון בין אישי. אז אני מקווה שהדברים האלה נתנו איזושהי מסגרת חשיבתית, איזשהו מצפן שאפשר לנסות להתנהל, ואנחנו נצא עכשיו להפסקה.